אני בעלה כזה והוא אומר לי שהוא לא מבין איך היא יכולתי. לידור, מה זה? לא יודעת. בואי ניכנס, נראה בפנים. נו, מה, תפגרת? משאירה אותי במתח. נו, אל תלחיץ אותי, גם ככה אני מפחדת. נו כבר, כנסי. תחי כבר! תפסיקי ללחיץ אותי. וואי. כל יום אני רואה אותך, באמת להתקרב אלייך. אבל אני עוצר את עצמי ומחכה לרגע הנכון מתוקה. ואוטוטו מגיע. נו באמת, לידור, מה השטויות האלו? אז מה את רוצה שאני אעשה? זאת לא רק שקיבלת את המכתב הזה. לידור, תתאפסי על עצמך, זה שטויות כבר! לא! לידור, תפתחי לי, לידור. לידור, תפתחי את הדלת. עזבי אותי כבר. נו, מה התכוונת? תפתחי כבר. לכי מפה. לידור, חכי רגע. אני מצטערת על אתמול. למה נראה לך שזה באמת אמיתי? נו, תפסיקי את כמו אותה קטנה. נו, לידור. וואי, ערן, איך הבלת אותי? איזה מזל שזה אתה. תיזהרי לאן שאת הולכת לדורוש. אני מרגישה שאני מתחרפנת. בואי הביתה, תספרי לי מה קרה. לאן אתה הולך? דרך איתו הביתה. ערן, מה אתה עושה? אני עושה את מה שרציתי לעשות הרבה זמן. די, תפסיק. מה אתה עושה, ערן? ערן, די. נו, ערן, די. ערן, די. זה מה שקורה למי שמתעסק עם חברה שלי. Thank you.